אירוע קשה מאוד מאוד מאוד. עומד כאן בדמעות, מבויש, כחבר כנסת מהקואליציה. לא הגיוני שאנחנו נמצאים במצב כאילו עדיין בני גנץ ואהוד ברק עם שרי הביטחון. לא יכול להיות מצב שבו שבוע אחר שבוע אנחנו צריכים להיות בהלוויות, צריכים לקבור מתים, צריכים לראות הרבה דם על הרצפה, ואנחנו צועקים, וכאילו...